בוקר טוב לכולם, יישר כוח שר הפנים גדעון סער וראשי שדולת ארץ ישראל, חברי חבר כנסת יריב לוין וחברת כנסת אורית סטרוק על היוזמה הזאת. זה הזמן הנכון והמעשה הנכון. בדיוק באותו יום שנפגש ראש ממשלת ישראל עם מזכיר המדינה האמריקאי ודנים בהסדר עתידי ועולה שאלה על עתידה של בקעת הירדן, הסיור הזה הוא חלק מתשובה מאוד מאוד ברורה של כנסת ישראל, של ממשלת ישראל. בקעת הירדן צריכה להיות בריבונות ישראלית, נקודה. פעם זה היה קונסנזוס ישראלי. דיברו על זה לא רק בימין, דיברו על זה גם בשמאל, במפה ההיסטורית. יצחק רבין דיבר על זה, אני חושב שעם העמדות שלו הוא לא היה נבחר היום בפריימריז במפלגת העבודה, כי הוא לא היה מוכן לוותר על בקעת הירדן ולא היה מוכן להסכים לגבולות 67. אבל בוודאי ובוודאי היום, בממשלה בראשות הליכוד, כשאנחנו מתכנסים כאן ביישוב שיישוב של משקי חירות ביתר, הוא קם בזמנו על ידי תנועת הליכוד בראשית שנות ה-70, ממשלה בראשות הליכוד יכולה לתת לתושבים כאן רק תשובה אחת: אתם תישארו כאן לעלמי עד ותהיה ריבונות ישראלית בבקעת הירדן. ובאותו יום כשאנחנו שומעים יותר ויותר שמועות על כך שאולי ידרשו מאיתנו לדבר על ויתור על ההתיישבות כאן, לדבר על גבולות 67, יש רק תשובה אחת שממשלה בראשות הליכוד יכולה לתת לאמירות האלה. נתן את התשובה הזאת עוד פעם, לא איש ימין, שר החוץ ממפאי, אבא אבן: גבולות 67 הם גבולות אושוויץ. אין נוסחה שיכולה לחבר גבולות 67 וביטחון של מדינת ישראל. ולכן להצעות מן הסוג הזה התשובה היחידה שממשלת ישראל יכולה לתת, ומכאן אנחנו מחזקים את ראש הממשלה לתת את התשובה הזאת, היא תשובה לא. אנחנו מעוניינים להמשיך מסע ומתן. זה נכון לדבר עם שכנינו, אבל לא יכול להיות שכדי להמשיך לנהל מסע ומתן ידרשו מאיתנו לוותר על הדברים החיוניים ביותר לביטחונם של כלל אזרחי מדינת ישראל. כאן תמון, דיבר על זה גדעון בצדק, ביטחונם של תושבי כפר סבא ונתניה. מי שיוותר על בקעת הירדן יהפוך את כפר סבא ונתניה לסדרות, כפי שעשה מי שוויתר על ההתיישבות היהודית ברצועת עזה. זאת התשובה, זה המצב, אין פתרון אחר, ולכן מכאן כולנו מחזקים את ידי ממשלת ישראל לעמוד איתן במאבק הזה על הביטחון של מדינת ישראל, על האינטרסים הלאומיים, והמאבק הזה מתחיל כאן בבקעת הירדן.